אתה יודע, הפודקאסט הזה הוא לא פודקאסט שאמור להיות עצוב, אבל אני חייבת להתחיל במשהו, קודם כל להשתתף בצערך, תודה. כי הבנתי שאימא היא לא איתנו והיא נרצחה בטבח. ברשותך, אני משתמשת במילה טבח, כי ככה אני מרגישה, לא רק שנטבחנו, לדעתי כולנו נחטפנו, שום מילה על פוליטיקה בפודקאסט הזה. אני רוצה רגע לספר לך משהו, אתה יודע, מהעולם הקטן והצר שלי, קורונה, זוכר? הבנתי שאנחנו הולכים, זהו, העולם מת, הכל נגמר, כנראה שהחיים שלנו לא יחזרו להיות מה שהם היו, וכנראה כולנו איפשהו מחזירים את נשמתנו לבורא, ואני כילידת קיבוץ הגושרים, בואכה חיזבאללה, נולדתי בקיבוץ הגושרים, ואני זוכרת שבקורונה, הדבר היחידי שרציתי לעשות, זה לחזור לקיבוץ, ורציתי להיפרד מהקיבוץ, קוראים לזה מולדת, קוראים לזה לחזור לנקודה שממנה התחלת את החיים, אני לא יודעת איך קוראים לזה, אבל זה היה גדול ממני. וכשנסעתי לשם, הבנתי שיש שם איזושהי שמחה קהילתית, וקיבוץ הגושרים חגגו 75 שנה, לגמרי במקרה, זכיתי לראות תמונה שלי כתינוקת על בית התינוקות בהגושרים, והרגשתי שאני חלק מהיסטוריה, יש לי צמרמורת עכשיו, כי מהשמחה הקהילתית הזאת, אני עוברת במעבר חד לאבל קהילתי. ואני מודה, בשביעי לאוקטובר, או בשבעה באוקטובר, שבעה דאבל מינינג, לא חשבתי על דפוס ברי. אנחנו אומרים זין באוקטובר. מותר להגיד את זה פה? ככה אנחנו קוראים לזה. וואלה, אז קודם כל אני שמחה שאתה קצת מכניס הומור, אתה יודע, אני אישה, אני לא מדברת ככה, אבל בשבעה באוקטובר, אני לא חשבתי על דפוס ברי. זה היה הדבר האחרון שחשבתי עליו, מה קורה עם המעטפות של בנק לאומי, זה לא עניין אותי. כן. קמתי בבוקר של כמה ימים אחר כך, ואמרתי, יש פה איבנט, יש פה אירוע, יש מנכ"ל, לימים גם ידעתי שאתה דור שלישי, שזה בכלל, זה מורשת. בשיחה המקדימה שלנו סיפרת לי, אמרת לי, אני דור שלישי בקיבוץ, שזה אומר שסבא שלך, כנראה מהמקימים או משהו, נכון? אז זו אמירה, אתה מחייך, ואני כל כך נהנית בין לראות שאתה מחייך, כי לא רציתי שהפודקאסט הזה יהיה עצוב. אני מדברת אליך כאל מנכ"ל, זה לא בסדר הזה, אבל זה מין מיקס גריל של הנושאים הללו, כאל מנכ"ל שמנהל עובדים, כאל בן קיבוץ שמתמודד עם אבל קהילתי, ועם ילד יתום. זה הנרטיב. כן. של מה שנמצא פה. הסיפור של הילד היתום, אני עוד צריך להבין שאני כזה, אבל זה בטח ייקח, באיזשהו שלב זה ייפול, האסימון הזה. כן, זה קשה נורא. ומה שאני רוצה לשאול אותך, כאילו, הכי בפשט, אני לא רוצה רגע לקחת אותך לממד. את יכולה לקחת אותי לאן שאת רוצה. רגע, לא לממד ולשיחה עם האמא, שהבנתי שזו הייתה השיחה האחרונה. אני רוצה להיכנס רגע אליך לראש, ולנסות להבין מה קורה בשבעה באוקטובר, כשאתה מבין שיש לך 400 עובדים, ואתה צריך להמשיך לנהל שגרה. מה הדבר הראשון שעובר לך בראש? במסגרת, אתה יודע, עכשיו המילה אחריות, זו מילה הייתה מאוד פומפוזית כזו, מי לוקח אחריות, מה זה אחריות וכולי? מה עובר לך בראש בהיותך מנכ"ל של ארגון שיש בו גוף מחירות, גוף אופרציה, גוף דליברי, גוף שירות, לקוחות, טרנזקציות עסקיות, מה עובר לך בראש? אז התחלת בקורונה, בסדר? אני גם התחיל בקורונה. אני בקורונה, היה יום אחד ששום דבר לא עבד, היה נראה שהכל הולך להיות חרבנה. המזג האוויר פתאום נהיה כתום, היה איזו סופת חול ממצרים, הלקוחות שלי הודיעו שהם יפסיקים לשלוח חשבונות, והיה נראה שהכל, סוף העולם. אני זוכר באותו רגע יושב לי פה על הכתף, במיק,
בעמיק הוא אחד מהמייסדים של דפוס של קיבוץ בארי. בעמיק זה איש? בעמיק סלע, כן, זה איש. אוקיי, כן. זה איש. הוא במקרה גם אבא של אורית סלע, שנרצחה אחרי זה ב-7 באוקטובר, וגם הסבא של איתי סבירסקי הוא הנכד שלו, אבל אולי נגיע לזה אחרי זה. אבל בעמיק סלע יושב לי פה, ונותן לי סתירה על הלחי ואומר לי, בן, יאללה, עברנו דברים קשים, אנחנו נעבור דברים קשים, תתרומם, תעמוד וצא לעבוד. וזה אירוע מהקורונה, שטיפ-טיפה מראה לנו את ה-state of mind שאני נמצא בו, בסדר? יש לי מאחורה את קהילת מקימי נחביר, שזה בארי הישנה, שקמו ב-11, נחביר, ככה קראו לבארי כשהיא קמה. נחביר? נחביר, ב-11 נקודות, נחביר, 11 נקודות, 946, שמקימים, הם פה, הם יושבים לי פה והם נותנים לי כפה בראש, ואומרים לי, תתקדם, בן אדם. כי מה? כי הם מבינים שזה העסק שהקיבוץ חי ממנו? כי אנחנו ממשיכי דרכם של החלוצים מ-1946, ואם קשה לנו, אז אנחנו עושים מה שהם היו עושים, והיו אומרים לעצמם, קשה, בוא נמשיך, אין מה לעשות. אז אם נעשה fast forward ל-8 באוקטובר. כן, כי בשביעי מה היית בהלם? שביעי הייתי בממ"ד. מתי יצאת מהממ"ד? ב3 לפנות בוקר. שזה כבר שמיני. כן. בשמיני, הגעתי לנתיבות ב3 לפנות בוקר, אחרי פונינו, אני ושלושת ילדיי ואשתי, באמצעות חיילים, תוך כדי ירי, על גופות של מחבלים. עדיין ב3 לפנות בוקר, עדיין... עד יום שני בבארי היו קרבות. וואו. אנחנו פונינו תוך כדי ירי מטורף, כמו מלחמת וייטנאם, ממש כמעט בזחילה. והילדים שלך נחשפים למראות של הגוויות וכל השתדלנו להסתיר את זה מהם, הם טוענים שהם ראו, אני לא בטוח אם הם לא ממציאים או לא ממציאים את מה שהם ראו, אבל זה. הגענו ב5 בבוקר לבית של אחותי, ב7 בלפיד. בלפיד, שזה מודיעין, כן, אוקיי. ב7 בבוקר אני קמתי, ומתוך איזו אינטואיציה עסקית כרגע, כן, 8 לאוקטובר. 8 לאוקטובר, 7 בבוקר, אני מתקשר למנהל הכספים שלנו, ואומר לו, תשמע, שחר, חבר שלנו, סמנכ"ל הכספים, נהרג בקרבות, אתה מחליף אותו מעכשיו, אתה סמנכ"ל הכספים. שהוא מה הוא היה לפני? מנהל כספים, חדש. זאת אומרת, מנהל כספים חדש, שזה אתה נכנס, צריך להכניס את סמנכ"ל הכספים המיתולוגי שנרצח. נכון. שכמה שנים סמנכ"ל הכספים היה שם? 4-5. הוא בן קיבוץ? כן, שחר. שחר. אני אומר לו, בשעה 7 בבוקר, אתה סמנכ"ל הכספים. זה הדבר הראשון שאתה עושה? כן. תראה, אתה הלכת לפיננסים, זאת אומרת, מה גרם לך להבין שאיש הכספים או איש... זה פשוט היה... ההתחלה של הסיפור של התקומה. זה היה התקומה. החוסר שלי כרגע. אני לא יודע אם זה ההתחלה של התקומה, אבל זה היה החוסר. כרגע אין סמנכ"ל כספים, אני צריך סמנכ"ל כספים, הוא מיד מתמנה להיות סמנכ"ל כספים, ואני אומר לו, ביום שלישי, אנחנו הולכים לפתוח את הדפוס. ואתה אומר לו, שלום, כדור הארץ, מעתה אתה סמנכ"ל הכספים של הדפוס. נכון. ואיך הוא מגיב? אתה צריך to step up, קח את זה בחשבון, נצטרך אותך מפה ועד הירח. הוא גם יצא מהממ"ד. הוא גם היה בשוק, הוא לא הבין אפילו מה אני אתקשר, הוא לא היה בטוח אם אני בתוך ממ"ד, אם אני חי, אם אני חטוף, זו הייתה שיחה שהייתה הזויה מבחינתו. אבל זו שיחה מאוד פרקטית, עניינית, תבוא, תעשה, צריך, כזה סטייל. אוקיי. ובעצם אני מכנס את ההנהלה שלנו ביום ראשון, בצהריים, בהתחלה בזום. ואז, סליחה שאני קוטעת אותך, הבנתי שאחד מהצ'רמנים, גם של חברות הבת, גם נרצח. כן, אבשל. והוא היה בבורד. אבשל הוא חבר יקר מאוד שלי, כמובן, הרבה שנים אנחנו עובדים ביחד, דלת לידי. שהוא עזב. במשרד. הוא לא עזב, הוא נרצח. הוא נרצח, משפחתו נחטפה כולה לעזה באותו בוקר. טל שוהם, מי שנשוי לבת שלו, עדיין חטוף. הם, לשמחתנו, חזרו באחד מסבבי החזרת השבויים. כן. ובעצם, אני חוזר לקורונה. אני לא חושבת שצריך לקרוא להם שבויים, אני חושבת שצריך לקרוא להם בני ערובה. בני ערובה? אפשר. תגיד לי, איך זה שאתה כזה מין, לא רוצה להגיד נונשלנט, אבל זה כאילו הסיפור הזה עובר לידך. קודם כל, אני חושב שאולי סיפרתי אותו איזה זמן, ואני חושב שאני שיניתי את הפאזה. זה סוג של הדחקה? הדחקה, ברור. אתה מטופל? שילינג. אני מטופל, אבל אני חושב זאת לא הנקודה. אני חושב
כשאני יצאתי מהממד, אני נדרכתי בממד בצורה שאי אפשר לתאר אותה. ונדרכתי, וחוסר היכולת וחוסר השליטה. אז עדיין היית על טייס אוטומטי בשמיני. לא, הפוך. בשמיני לחודש, בשעה 7 בבוקר, הדריכה הזאת פשוט התפוצצה. ואני אמרתי לעצמי, ואמרתי לנו, אנחנו הולכים עכשיו, להחזיר את השליטה לחיים של עצמנו. מתוך חוסר השליטה המוחלט הזה שהיינו בו. השתמשת במילה, בצמד המילים, וזה וורדינג חזק, אמרת לי יותר מ4 פעמים, הבנתי שאנחנו אדונים לגורלנו. אנחנו רוצים לחזור להיות אדונים לגורלנו, כי היינו בדיוק הפוך מהדבר הזה. חוסר השליטה בזה שבתוך הבית שלך עכשיו, מתחת לבית שלך יורים וצועקים בערבית. וחטפו אתכם פיג'מה. וחטפו את אמא שלי לנגד עיניי, והרגו לי 100 חברים, ואנחנו לא יכולים לעשות כלום עם הדבר הזה, ואנחנו נמצאים בשבר הכי גדול שאיזושהי קהילה הייתה בו מעולם, אני חושב. עכשיו אפשר או להתפרק, או להגיד לעצמנו, בוא ננסה להפוך את הדבר, בוא ננסה להיות גיבורים. בוא ננסה לשנות את הסיפור הזה, בוא ננסה להפוך את זה מטרגדיה לסיפור של תקומה. ועכשיו זה בידיים שלנו, מעכשיו ואילך, החיים שלנו הם בידיים שלנו, ואנחנו להחליט לעצמנו מה יקרה. אפשר גם לשים את הדברים בצד, לנעול את הדלת, להגיד למדינה, תעזרו לנו, אנחנו במסלול האדום, אתם חייבים לנו, אבל בעיניי זה קצת להמשיך להיות הקורבן, וקצת להמשיך להיות בפוזיציה הזאת, שאני לא רוצה להיות בה יותר. אני רוצה להיות אחראי למה שיקרה איתי. ואני אנסה לעשות כל מה שאני יכול כדי שזה יקרה. יכול להיות שאני אחשל. אוקיי, ואז אתם יושבים כל ההנהלה, ומה אתם מחליטים? אתם נפגשים בזום, לא? או פיזית? זום. ואתם, אפס רגשות, הופכים להיות פרקטיים עכשיו, או שכן, כל אחד קצת, לא רוצה להגיד מתקרבן, אבל אומר, כואב לי, עצוב לי, אני מבואס, אני בדיכאון, כל הקולקציה של המילים האלה, אתם כאילו בשלב של הכלה, להאכיל את החברים, או שאתם אומרים, נא להתכנס, עכשיו אנחנו צריכים להיערך באופן פרקטי. אני חושב שלא... מה היה שם בזום? לא נראה לי שנעשתה פה איזושהי עבודת מטה מסודרת, שאמרה, בואו נכיל, בואו נעשה, אלא יש משימה כרגע, אני מציב לנו את המשימה, ובהחלט היה צורך לנסות ולתווך את מה שנראה אולי קצת כהזיה לשאר האנשים. ולכל אחד היה ניסיון לתווך את זה בצורה קצת אחרת, כמובן שחלק גדול מהאנשים הסתכלו עלינו באותו זמן כמי שאיננו שפוי, ואתם לא מבינים, ואפילו קצת כועסים על המהלך הזה. בואו רגע נחזור לאותו זום בהנהלה. תנו לנו רגע להתאבל, אל תקפצו כל כך מהר וכל כך גבוה. אני אגיע לשלב של המתנגדים, זה רשום לי לשאול אותך איך טיפלת במתנגדים, אבל בהנהלה אני כן רוצה פה שתסבר את אוזנם של אנשי עסקים ומועמדים ועובדים שעובדים בחברות. מי מרכיב את ההנהלה? מי הפוזיציות? אנחנו משהו כמו 6-7... באיזה תפקידים? סמנכ"לית משאבי אנוש, סמנכ"ל תפעול. יש לה משמעות קריטית עכשיו, ל-HR. שאבא שלה נהדר בשלב הזה, היא לא יודעת, אבא שלה ניהל קרב, כן, רותי, אבא שלה ניהל קרב בכניסה לבית שלה, כשהוא בא לסייע לה, נכנסו אליה מחבלים לממד, היא הספיקה לסגור את הדלת, סיפור. אוקיי, אז בזום יש HRית, המשאבי אנוש, הכספים, החדש, שעכשיו מינית אותו. מנהל תפעול, שכמובן עבר את כל הסאגה הזאת ויצא החוצה, סמנכ"ל שיווק, שעבר את כל הסאגה הזאת ויצא החוצה, והאבא של אשתו נהדר, מנהל דיגיטל, מנהל מטה, זה סדר גודל של הקבוצה. אז עכשיו, בין כל החבר'ה של ההנהלה, יש כאלה שהם מבינים שהם בזמן אבל, מתו להם, רצחו להם, נהדרים, חטופים, הם מתכנסים, צו השעה כרגע דפוס בארי. אני חושב שמהר מאוד זה הפסיק להיות דפוס בארי. זה הפסיק להיות דפוס בארי, זה הפך להיות סמל. זה הסמל שלנו, לעצמנו, שאנחנו, החיים לא נגמרו. סמל שלנו לקהילה שלנו, שאם היא תחפוץ בכך, ואם היא תרצה להשתקם, יהיה לה איך לעשות את זה. כן. וזה מהר מאוד הפך להיות סמל לעוטף, בלי שתכננו, בלי שרצינו את זה. כן, העתיקו אתכם, סמל לעוטף, הם התקשרו אלינו, שאלו אותנו, אתם פתחתם, אמרנו, כן, גם אנחנו נפתח. והדרך לעשות את, להפוך להיות סמל, לא סתם הפכנו להיות סמל, ניסינו להיות סמל, למה? כי היה אסור לעשות את מה שעשינו.
מבחינה חוקית, הצבא אסר עלינו להיכנס לשם. נכון. ובעצם, נכון. הדרך לנסות ולשכנע את הצבא, לפתוח לנו, הייתה לנסות ולייצר לחץ פוליטי, הנה הסמל. אז בעצם אני הייתי עסוק באותו זמן. באמצעות הסמל, אתה אומר, בוא נשדר לנו או לאויבים עסקים כרגיל? את האויבים רגע תכף נשים בצד, אבל קודם כל נסמן לעצמנו, אנחנו קהילת בארי, לא הכל אבוד. בשביל שהדבר הזה יקרה, שזה מאוד יפה. בשביל שהדבר הזה יקרה, אנחנו צריכים לגרום עכשיו לצבא לאפשר לנו להיכנס. איך נעשה את זה? נגרום למדינה להבין שבארי יכולה להיות סמל. גם בעיני המדינה, בארי היא סמל החורבן. בואו ביחד עכשיו, נהפוך את בארי לסמל התקומה ביחד. ואיך נעשה את זה? בואו עכשיו נשכנע את הצבא שייתנו להפעיל את המפעל. זה הסטפ 1. קודם כל הצבא. קודם כל המדינה, ואז הצבא, ואז העובדים, ואז הקהילה, ואז העובדים. אז בעצם כל המערכת עסקה בתוך הדבר הזה, גם כן, שום דבר לא נעשה מאיזו תוכנית סדורה, אבל זה מה שקרה בעצם ברטרוספקטיבה. כאילו, אבל אני מנסה להבין, אתה יודע, אומרים, שמעתי אחר כך חטופים שהם אמרו, לא ידענו שאנחנו כאלה חזקים, היו כאלה שלא הרגישו טוב וזה, ושם הם הרגישו ממש טוב. זאת אומרת, יש הגוף מפתח איזה שהם אינסטינקטים, שם בצד רגש, שם בצד סטרס, והוא פועל מתוך איזשהו אינסטינקט. חד משמעית. אז אני חושבת, לאור מה שאתה מספר, שהיו שם אינסטינקטים של חיה פצועה בשטח, שצריכה להינצל, וצריכה להגיע לחוף מבטחים. חד משמעית. אמא שלי, באותו זמן, נחשבת חטופה, האירוע הזה בצד. אני לא מתעסק איתו, ואני לא נוגע בו, לא מנטלית. בשלב הזה אתה לא יודע אם היא נרצחה. לא, אני לא יודע. אגב, אחרי כמה זמן הבנת שהיא נרצחה? לפחות שבוע. שאני פתחתי דפוס בארי, חשבתי שהיא חטופה עדיין. אתה היית בלינה משותפת או משפחתית? הייתי בלינה משותפת. אני לא בטוח שיש קשר בין הדברים. אנחנו מהפגועים, בוא. לא, אני לא בטוח. אתה לא בטוח? לא, היה לי לינה משותפת מאוד מאוד נעימה. אני לא יודעת, אולי הצופים המאזינים לא מבינים שפיתחו פה אזורים קליניים מורכבים מאוד, שילד בן 3 ימים ניטש עם המטפלת בלינה משותפת. לא הייתי מפתח על זה עכשיו תיאוריה שלמה, אבל הכל יכול להיות. לא, בנונשלנט שאתה מדבר על זה שאימא הלכה, כן, אוקיי, טוב. אני מאוד עצוב שאימא הלכה. אני אוהב את אימא שלי. אהבתי אותה, ואוהב אותה גם היום, אבל, באותם רגעים לא הרגשתי שיש לי מה לעשות כדי לנסות ולעזור באירוע הזה. או שהרגשת שאין לך את הלקשרי עכשיו להתאבל. לא, אין לי כרגע את הזמן ואת היכולת להתעסק בזה. אני אגיד רגע דברים שאולי לא נעים לשמוע, אבל בימים הראשונים שלנו, גם כשאפילו אחרי שהיא מתה, היינו עסוקים, אנחנו, בעצמנו. אנחנו כרגע נמצאים, חיים שלנו חרבו עלינו. שלא לדבר על זה שאפילו לא ישבתם 7. ישבנו 7. בבית מלון. אצל אחותי, אני ישבתי יומיים, אבל בעיקרון ישבנו 7. לא, אין לתאר, זה פשוט... אבל, תחשבי רגע עכשיו על בן אדם שאין לו מקום לגור, נכון. ואין לו בגדים, ואין לו טיטולים לילדים, ואין לו תמל, ואין לו משחת שיניים. אבל יכול להיות שזה כפול 400 עובדים, כי כל החבר'ה שלך... כפול 800 חברים. כפול 800 שכולם באותו מצב. כן, אבל אין לנו את שהם לא יודעים איפה הפריבילגיה לפרוש את השיניים. אין לנו פריבילגיה בכלל לשבת ולהתאבל על אמא. אני צריך עכשיו לראות שהילדים יש להם מה לאכול, ושיש להם איפה לישון, ושיש להם בגדים, ושיש להם נעליים. נכון. וההתאבלות על אמא, וההתאבלות שלנו, נכון. תחכה עם זה. אבל לא רק זה. אמא שלי מתה, אמא שלי הייתה בת 77, ואני אוהב אותה, וזה סיפור טרגדיה נוראית, ואני כועס ועצוב. חבר שלי, חגי אבני, ואורון בירה, וחן אבן, הם טרגדיות פי 10 יותר קשות מזה. הילדים שלהם נרצחו, והבנות שלהם נרצחו, והמשפחות שלהם, יהיה להם מאוד מאוד קשה להתאושש. ולכן אני, כרגע, שם את האבל האישי שלי בצד, ואני שם אותו באיזה מין אבל מבויש, אם במקום שלו, בזמן שלו, אבל להבין שכרגע, אמא, אני מתנצל, אבל אני לא יכול כרגע להקדיש את כל הזמן שלי לדבר הזה. אתה יודע, יש איזשהו סיכוי שאתה תתפוצץ. חד משמעית. כי, אתה יודע, כשבן אדם הוא חווה להבדיל 1000 הבדלות, לא יודעת מה כבר יותר קשה, כן, שמבשרים לו שיש לו סרטן, ואז הוא מדמה שכאילו הסרטן שייך למישהו אחר, הרופא נותן לו פקודה, מותק תבין, אתה עכשיו במצב משברי, זה לא שייך למישהו אחר, ואז זה סיפור אמיתי, והוא מקבל החלטה להדחיק את זה, ואז הוא מתפוצץ בדילי של 3 שנים, וזה
עושה, זה משחית כל חלקה טובה, אז למה שאלתי אתכם אם אתה מטופל? אז יכול מאוד להיות שהכעס שלכם וההתפרצות שלכם תגיע בדיליי. עברנו כבר כמעט 5 חודשים. התהליכים הם לא סטטיים, הם גם לא ליניאריים, הם עולים ויורדים. נכון. ויש אבל, ויש כעס. אבל אם אנחנו רגע התמקדנו בשבוע הראשון שאחרי 7 באוקטובר, באותו זמן, באופן מודע לחלוטין, שמתי ושמנו בכלל קהילת בארי, את האבל שלנו בצד. כל אחד ואחד הסתכל מסביב ואמר, אני צריך להיות, אני אפילו לא עשה את זה בצורה מושכלת, ואמר לעצמו, אני אחזיק את עצמי, אני מבין שיש אנשים שחטפו אותה פי 10 יותר ממני, ולמרות שאני כואב ואבל, אני מרים את הראש, ואני מנסה לעזור ולתרום איפה שאני יכול. ולשמחתי הצלחנו לייצר גם את הקואליציה הפוליטית, ואחרי זה את הקואליציה מול הצבא, ואחרי זה מול עצמנו, מול העובדים, מול חברי ההנהלה. מתי אתה נכנס בפעם הראשונה לשערי דפוס בארי, ויש שם כנראה שקט מקפיא. אני מדמיינת אותך נכנס למפעל, ויש שקט. לא, אין מכוניות, אין ילדים, אין הפעוטון, אין... לא, אז את מדמיינת לא נכון. אני לא מדמיינת... אני אסביר לך למה. כי אני נכנסתי ביום שלישי, זה היה אזור מלחמה. נו, אתה כאילו... אזור מלחמה, אנחנו באזור מלחמה, אז אתה שומע פצצות. מפחדים מטילי נ"ט, מפחדים מטילי נ"ט שמגיעים בדרך, מגיעים עם קפלס וקסדה, עושים סיור בתוך הקיבוץ, רואים מלא חומרי נשק, ושאריות של גופות, ריח נורא, נורא, נורא. של אפשר מה? לתאר של אותו, ריח בתים נורא, שרופים? של גופות נרכבות במשך ימים ארוכים. מה, לא הוציאו אותם? לא הוציאו הרבה מאוד דברים. בבארי היו למעלה מ-350 אנשים שמתו, נרצחו, הרגו אותם, לא את הכל הוציאו. זה אזור מלחמה מוחלט. ודפוס בארי היה איזה מין עוגן. דפוס בארי כמעט לא נפגע. אז אם אני מדמיינת את כל המס הזה, כשאני הגעתי לדפוס עם הריח, אז כשאתה פותח, לא יודעת, אולי איזה קוד כזה אפילו. את לא מדמיינת נכון, דפוס בארי זה מפעל עצום. לא, אבל יש דלת. הדלת הייתה פשוט שבורה מיריות שירו בדלת. אז אתה מגיע לדלת ואתה עובר את הדלת, אבל אין אף אחד, אולי זה פעם ראשונה. מלא חיילים בפנים. מלא, מאות, בתוך הדפוס. די, נו. אתה רואה את הבית השני שלך, את דפוס בארי. מלא חיילים, מאות חיילים בתוך המפעל. מה הם עושים בתוך המפעל? הם עולים ויורדים, הם ישנים שם, הם עולים למעלה לתצפית, הם מפעילים אמצעים אלקטרוניים. זה סוריאליסטי. אנשים, חיילים חמודים, כפרה עליהם, מה שנקרא, ישנים ליד מכונת דפוס. במשרד שלי. במשרד, ישנים חיילים. כן. אני אומר להם, דיר בלק, אתם שוברים לי את הוויטרינות. כן. זה המצב. ואני אומר להם, חבר'ה, תשנו פה הלילה, אבל מחר הולכים להגיע לפה עובדים, ואתם תצטרכו לצאת החוצה. זה מה שאתה אומר לחיילים. כן. ומה הם אומרים? בבירור שנצא, והם אכן יצאו, ולמחרת בבוקר הם שוב פעם היו. וככה במשך 10 ימים, אנחנו ניהלנו חתול ועכבר עם החיילים. לא, את זה אני לא ידעתי. זה סופר איפשהו שאתה נכנס בדפוס... לא סופר עוד כלום. מוצף בחיילים שישנים לך על השולחן. מאות חיילים. כפרה עליהם, סבבה, זה טוב, אין שום בעיה, זה טוב, אני אוהב אותם. אני אוהב אותם, אבל כשמגיעים העובדים שלי, הם לא יכולים לעבוד על גבי חיילים שנמצאים בכל המקומות. אז אתה כאילו, אתה אומר, אוקיי, קודם כל אני צריך לפנות את הרצפה, שאנשים יוכלו להיכנס. זה המצב. כי מה, כי המראה הזה של חיילים במלחמה ורעשים של פצצות, יפחיד את העובדים? מה את חושבת? שכן. ברור. אז את זה אתה רוצה לנטרל. כן. אז אתה נהיית קצת פסיכולוג. נהייתי... לא, כי אתה אומר, איך אני אגרום לעובדים שלי להגיע לפה, מבלי לחשוש שיש פה עכשיו חיילים במלחמה, וזה קודם כל, אני עושה להם דמיון מודרך. אין פה חיילים בארגון הזה, בבניין הזה, בקוד הזה, שהדלת נשברה, זה לא אמיתי. אתם תיכנסו, זה מה עובר לך בראש, אתם תיכנסו, אנחנו נדאג שתרגישו, אולי לא רגיל, אבל סוג של שגרה. הבקשה היחידה שלי מפיקוד העורף הייתה, תדאגו שבנתיב שאנחנו נכנסים ביום ראשון, זה היה יום רביעי, אין רכבים מפוצצים בירי ועם דם בתוכם. לא, זה מדהים. והיו 3-4 רכבים בדרך, בכניסה לבארי, רכבים מפוצצים בקליעים,
עם סימני דם בתוכם, ואמרתי להם, את זה, העובדים שלי לא יכולו לא לשרוד. רואים. את זה הם לא רואים. תקשיב, אז אתה HR בכלל, כי אתה זה עובד אירוע HR. הוליסטי. זה אירוע HRי. כי, נכון, זה אירוע HRי. אבל אני רוצה להגיד רגע, אני בשבוע הזה, בסמי מצב פסיכוטי, בסדר? אני דרוך מהממד, טעון, עובד 22 שעות ביממה, נוסע בין בתי חולים לראות מה עם הפצועים, ובין ים המלח לרכז את האנשים, ובין זומים, וצריך לתווך אותי, במצב הכמעט פסיכוטי שאני נמצא בו, לשפת בני אדם. וזה מה שעשו הסמנכ"לים. כן. מנהלת ה-HR, רותי, שאבא שלה, הבנו כבר ביום ראשון שהוא נרצח. באותו יום, אגב, שהודיעו על אמא שלי שהיא נרצחה, שנינו הודיעו באותו יום. והיה קשה לתווך אותי, כי אני הייתי במצב אחר. אבל תראה, אתה עושה דברים גאוניים. כי אתה בעצם אומר, אני צריך כרגע לטפל בפסיכולוגיה. פסיכולוגיה אומרת, איך אני אגרום לאנשים לחזור, לא להיחשף למראות, אפילו שהטלוויזיה תבחה להם את זה, אבל בבית הזה שקוראים לו דפוס בארי, הבית שמפרנס אותם, הבית שהם רגילים להגיע אי אלו שנים, כל בוקר או לעמדה או למשרד, אני מפלס עכשיו את הדרך, ואני אולי, אתה לא מייצר מציאות אוטופית, אבל אתה אומר, אני מנחיח להם את המציאות קצת יותר ברכות. הבאנו את הזגג מסדרות. שזה גאוני. ביום רביעי הבאנו את הזגג מסדרות, אמרתי לו, דבר ראשון שאתה עושה, אתה מתקן את הסגוגיות השבורות, ומפנה מפה את כל השכלה שיש מסביב. כן. כדי שכשאנשים באים לכאן, הם ירגישו בבית. אבל אני רוצה להגיד עוד משהו. אני בהרגשה האישית שלי, במשך שבועות, היינו מגיעים, וירי, ואוטובוס ממוגן, וקפלסטים, שלא לדבר על הזקות, אתה כל שנייה צריך לרדת למקלטים. ועדיין, זה היה המקום היחידי שבו הרגשתי בבית. ובמקום שבו אנשים היו מגיעים לצומת צעד, וכולם היו מתחילים לשקשק, ולשמוע ולהתחיל לפחד, עובדי דפוס בארי, התחילו להרגיש בבית. מדהים. הדבר האחרון שנשאר לנו חברי בארי, שעומד על הרגליים באותה צורה שהכרנו קודם, זה דפוס בארי. אין לנו בית, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו נגור. לא, זה מדהים מה שאתה אומר. אין לנו ילדים, ההורים שלנו קבורים בבית עלמין אחר, לא בבארי, כי אפשר לקבור אותם בבארי. כאילו, אתה אומר, הבית דפוס נהיה הבית, כי אין לנו בית. נכון, חד משמעית. זה מדהים. נכון. אגב, תמיד דפוס בארי היה איזשהו בית עבורנו, אני מגיל 3 מסתובב ברחבי המפעל. מדביק מדבקות, כן. מדביק מדבקות, עם אבא שלי, זאת אומרת, כולנו, זה חלק, דפוס בארי וקיבוץ בארי שזורים זה בזה כבר 75 שנה, הרבה פעמים אומרים שאנחנו קיבוץ שיש לו דפוס, או דפוס שיש לו קיבוץ, אי אפשר לדעת בדיוק מה התשובה הנכונה. אבל בעובדה, במשך שבועות רבים, זה היה הנקודה היחידה שעמדה על תילה בעולם של כל הסובבים אותנו. אני כן רוצה, ברשותך, לגעת קצת באזור הזה המפרנס, כן. הפרנסה. כי דפוס בארי זה שלכם, אין לכם שותפים, אתם מרוויחים את הגרוש וחצי, מחלקים בין גרוש וחצי כן. עם כמה אפסים, מחלקים את זה לכל החברים, ואולי גם לא החברים בקיבוץ, אני יודעת את הדיפרנצציה, בין חבר ללא חבר, מיינד יו, כן, כי אני לידת הקיבוץ. אנחנו קיבוץ שיתופי, שבו כולם מקבלים את אותו שכר בדיוק, אני המנכ"ל מקבל את אותו שכר כמו העובד בחדר אוכל, ולא רק זה, אנחנו גם משתתפים ברווחים עם העובדים השכירים שלנו מעוטף עזה. יש בבארי 150, בדפוס בארי. מדהים שאתה עדיין אומר עוטף עזה. הפסיקו עם עזה, אומרים רק העוטף. אני לא יודע מה... אתה רגיל, זה הרגלים. כן, כנראה. באנגלית אומרים the envelope. אז אני מתחיל להשתמש the envelope. גדול. אז בדפוס בארי עובדים 400 איש, 150 חברי קיבוץ, כולם אותו דבר, בעלים, כולם הבעלים של העסק. כן. ו-250 מה-envelope. כן. ויש דינמיקה מאוד יוצאת דופן בכזה מקום, שבו 150 מהעובדים הם בעצם הבעלים, והתרבות הארגונית היא תרבות ארגונית מאוד מאוד מיוחדת, וזה גם מה שגרם לכך שהעובדים שלנו נרתמו, ועשו דבר שהוא לא יאמן. הם באו לעבוד בתוך כל הכאוס הזה. מה שרציתי לשאול, זה כשאתה מבין שזה הארגון שמפרנס פה את תושבי הקיבוץ, זה מקור הפרנסה. כן. יש רפת, יש... עוד גופים שמייצרים לכם הכנסות, כן. אבל עיקר הפרנסה, חקלאות. זה נכון, זה הבית דפוס.
אני לרגע לא שומעת שכאילו אתה אומר, מקור הפרנסה הולך להתערער לנו. זה לא... בעתיד או באותו רגע? באותו רגע. אני שומעת אותך רק דואג. שוב, באזורים פסיכולוגיים, הוליסטיים, עובדים, הרגשה, זגוגיות, חיילים, תזוזו, תפנו, שלא יהיו ג'יפים, שלא... זה מה שמניע, אז בוא, אתה מנקק, אתה מנכ"ל, ובתור מנכ"ל, כל העיניים נשואות אליך כאל סוג של משה רבנו, משה רבנו לא הגיע לארץ המובטחת, אבל הלכו אחריו 40 שנה, אז כל ההחלטות, וכל הדילמות, וכל מה שעובר לך תחת סטרס, ותחת, אני לא יודעת מה לקחת כדי להירגע, אבל הכל מותר לך, כלום. לא לקחת עזרים תומכים. כלום. כל הכבוד. לא, מישהו אמר לי שהוא נרגע, הוא היה חייב להירגע עם כוסית וויסקי. שום דבר. פחדתי לשתות אלכוהול, ואני אוהב. אוקיי. אז קודם כל אתה אדם בריא, סבבה. לא, אני שותה אלכוהול. באותה תקופה, לא יכולת. לא, הייתי כי מה? כי זה מסיח? פחדת שזה יסיח לך את הדעת. לא רציתי לזוז אז אתה מרים לי פה להנחתה. מהפוקוס שאני הרגשתי שאני נמצא בו. היית צריך להיות פוקוס. אוקיי, אז תראה. אבל את שואלת רגע, שאלת אותי על העסקי. נכון, כן. ואני אומר, כשקמתי בבוקר... יש לי 1,008,000 שאלות לשאול אותך, כן. ב7 בבוקר כשקמתי, חשבתי על העניין העסקי. ישראכרט צריכה לקבל כרטיסי אשראי, אסור לנו לפשל. וחברת חשמל חייבת לקבל את חשבונות הטלפון שלה, כי אחרת אזרחים לא יכולים לשלם. אבל מהם עוד הבנתי שזה בכלל לא אירוע עסקי. זה לא אירוע עסקי. את האירוע העסקי אנחנו נתגבר עליו, נסתדר איתו, נפתור אותו. איך נתגבר אם לא נקבל חשבון חשמל? נפתור אותו, אם זה לא יקרה מיד, אז זה יקרה בעוד שבועיים, 3, יהיו פתרונות, אבל זה לא אירוע עסקי. עד היום בדפוס ברי אנחנו למודי ניסיון, למודי סבל, בקסמים, באירועים ביטחוניים, המוטו שלנו לא מפסיקים משמרת, זה היה המוטו עד היום, וזה גם היה, עם זה התעוררתי, בדיוק כמו שאמרת עכשיו, אנחנו צריכים לספק את הכסף לתושבי בארי, לחברי בארי, ולספק את הסחורה ללקוחות שלנו, האהובים עלינו. אבל מהם עוד הבנו שזה לא הסיפור פה. הסיפור פה הוא סיפור של קהילה שחטפה מכה עצומה, והיא אבלה, והיא בחורבן, ויש לנו יכולת, יש לנו משימה, יש לנו תפקיד, יש לנו ייעוד. הנהלת דפוס בארי קיבלה ייעוד, הייעוד שלה, ולנסות לעזור לקהילת בארי לצאת מהמשבר שהיא נמצאת בו. אני ממש הרגשתי את זה בגוף. זה הפסיק להיות אירוע עסקי, זה הפך להיות אירוע... אני הרגשתי חזרה ב-1946. לא, בוא נדבר על זה. הייתה לך אחריות מאוד מאוד גדולה. ואדם שמסתובב עם אחריות, שוב, אנחנו לא נדבר על מי לוקח אחריות ומי לא, אבל אדם שיודע שכל החלטה שלו, כל משפט שלו, כל דרך שתחליט ללכת בה, היא חורצת גורל, לא ל-400 עובדי דפוס בארי, זה באפקט הדומינו. איך אמרת לי? תקשיבי, ברגע שאני החזרתי את העובדים למפעל, הייתי צריך לדאוג להם לאוכל, ואז פתחנו את חדר האוכל, ואחרי שפתחנו את החדר האוכל, אז המפות התלכלכו, אז היה צריך את המכבסה כדי לחבס, ואז אתה יצרת, אתה יודע, זה שרשרת חיול, עם דינמיקה של חיים, ושגרה, ועוד עובדים, ועוד עובדים, ואולי כבר הטנקים והזהו כבר לא היו בשבילים, אלא פתאום הייתה בחורה שמנהלת את המכבסה. ודווקא בקטע הזה, אני רוצה רגע ברשותך, לא שאנחנו לא נכנסים פה לאזורים אינטימיים, ואני אומרת, בלילה, אתה שם את הראש על הכרית, בסוף אתה מנכ"ל, ויש המון בדידות. למעלה, לבד, יש המון, נכון, יש לך בורד, שותפים, כל הפולוורס, כל הסמנכ"לים שלך, הם מקשיבים למה שאתה מנחה. עם מי אתה מתייעץ? אני חושב שבחודש הראשון, כמעט ולא התייעצתי, וגם לא הרגשתי את לפני שאני הולך לישון, לא הרגשתי את המועקה של אני עושה נכון או לא נכון. לא עשית איזו. לא הלכתי לישון. לא עשית איזו. עשיתי נכון, עשיתי לא נכון, תו תקן. לא חיפשת תו תקן. ואמרתי לעצמי שאני לא מתכוון להתנצל. על כלום. על כלום.
ואני הולך לעשות הרבה טעויות, ואני פשוט הולך לעשות כל הזמן, בלי הפסקה, ואני מתכוון לעבוד כל יום עד שאני אקרוס, ולקום בבוקר כמה שיותר מוקדם כדי להמשיך לעשות את אותו דבר. אני לא סתם אמרתי לך שאני הרגשתי באיזה מצב שהוא חצי פסיכוטי באותו רגע. לא, אני מתחברת לזה. אני מתחברת לזה לגמרי. אני חושב שזה פשוט הקונטרה לשעות הממד. פשוט מאוד קונטרה לשעות הממד, שמתחו אותי. הדריכות הזאת. וקיבצו אותי, ושמו אותי במין אירוע אנחנו פשוט מסתכלים אחד על השני ולא מאמינים, טוב, אבל אנשים שאוכלים לנו את החיים. אנשים שהיו בממד דרוכים, קראתי את זה, שאתה מנחה את אימא, איך לשים את הסמרטוט, כשאתה מבין שהם כבר בבית, והעשן, ואנשים שהיו כה דרוכים, 12 או אולי 15 שעות, הגוף באיזשהו מצב, אתה יודע, כשהוא עובר מסטרס להרפיה, זו הטראומה, בסדר? זו הטראומה שהגוף, אבל באיזשהו שלב, הגוף גם מפתח סוג של חולי. הוא חולה במשהו. כן. אני מניחה שמ-7 באוקטובר אתה לא חולה. לא, דווקא הייתי חולה. וואלה, אז מתי נפלת? לא נפלתי, הייתי חולה באיזשהו מקום. אז לא חולה, אל תגידי קצת היה לי נזלת, זה לא חולה. הייתי חולה במהלך השבעה, פגשתי בחור 10, קובי נחושתן, שנתן לי... אם עשית אקצ'ים זה לא חולה, חולה זה 40 מעלות חום, מת. נתן לי כדורים מאוד מיוחדים, חזרתי לעבוד, ובזה זה הסתיים. לא, זה מה שהיה. לא, אבל אני רוצה לומר שיש לתחושתי, לא שאני כזאת פסיכולוגית, לא נפלת. עדיין לא נפלת. אני חושב שזה יקרה. זה יקרה, בדילי. אבל בוא נחזור רגע על הנקודה, שאתה מבין, יש לך אישה שמבינה שהבעל שלה במצב פסיכוטי, לא, שיש לו, רגע. לא, עד כדי כך. לא, רגע. נראה ככה. כשאני אומרת פסיכוטי, זה לא, אני לא, כאילו לא באה להצליף בך, אני אומרת, מצב מורכב, בסדר, אני מעדנת, והיא צריכה, יכול להיות שהוא רוצה לעזור לך, יכול להיות. אבל אתה אומר, זה האדם שהוא הכי קרוב אליי, והאם אתה בוחר, כי אתה מבין, יש שאלות שאתה לא יכול לשאול, לא את סמנכ"ל הכספים, ולא את הצ'רמן שנרצח, יש איזושהי שאלה שאתה שואל את רעייתך שתחיה, תגידי, מה היית עושה במקומי? אני לא זוכר את המצב, לא זוכר מצב כזה. לא זוכר מצב כזה. לא. אז... אני לא זוכר, אני זוכר שנורא רציתי להתייעץ עם אבשל, בהרבה מאוד נקודות שלא היה, מאוד מאוד רציתי להתייעץ איתו, אפילו הופתעתי מכמות הפעמים, שאמרתי לעצמי, וואו, דקה אחת, שיחה אחת, הייתה מאוד מאוד עוזרת לי עכשיו איתו, ועם עדי דגן, שגם הוא נרצח, היה לי מאוד מאוד נוח, אני צריך שאלה אחת קטנה, שמאלה או ימינה, רק בנקודה הספציפית הזאת, אבל אני חושב ההנהלה שלנו, רותי וגיא ונאור, שהצטרפו אלינו, מאוד מאוד היו דומיננטים באירוע הזה, בעיקר בצורך לעזור לי בלתווך מה שאני חושב שצריך לעשות, לאנשים שנמצאים בסטייט אוף מיינד קצת שונה משלי, בסטייט אוף מיינד פחות נחוש, בסטייט אוף מיינד פחות יודע מה הוא רוצה, בסטייט אוף מיינד פחות שמסתכל על סימבוליקה של כל האירועים האלה, ושם רגע את האירוע האישי שלו בצד. כי בסופו של דבר זה היה העניין. ההבנה שיש כאן איזה אירוע שהוא לגמרי סמלי עבור המיתולוגיה של דפוס בארי, וסמלי עבור המיתולוגיה של קיבוץ בארי, ואנחנו עכשיו נשים את כל הפחדים שלנו, ואת כל האבל שלנו, ואת כל העצב שלנו בצד, כי יש לנו תפקיד שהוא גדול, הוא גדול מהסך החלקים שלנו. אני רוצה להגיד רגע משהו, לפני שזה יסתיים, ואני לא אספיק להגיד את זה. אני חזרתי לבארי, בגיל 22, 3. מאיפה חזרת? מהודו? כן, כל הסיבובים האלה, בדיוק, הודיעו לך לצבא, מניו יורק, מעניינים. גיל 22. 20, לא יודע, 22, 24. כזה מין, אוקיי. והחזרה לבארי הייתה... איפה היית בצבא, אגב? הייתי במודיעין. חזרתי לבארי בתור איזה מין ברירת מחדל בורגנית של בחירה במקום שבו יהיה לי הכי נעים ונחמד וכיף לחיות בו. זו איננה החלטה אידיאולוגית. זאת החלטה בורגנית שאומרת איפה יהיה לי הכי כיף לגדל את משפחתי ואת ילדיי, וזה היה בבארי. זה היה כזה? כן. בא לך בורגני, נעים לי, כיף לי, טוב לי, בעיניי היה ב6 לאוקטובר המקום הכי כיף בעולם. הכי יפה, גם עכשיו הכלניות פורחות,
מדהים, באמת. פצצה של מקום. אתה זוכר שמחר אני באה? פצצה של מקום, ודאי. פצצה של מקום. פצצה. לחזור היום לבארי, זה לא אותה החלטה, זה לא אותו אירוע. זה הופך את אירוע אידיאולוגי. עכשיו זה אידיאולוגי. עכשיו זה אידיאולוגי. ובכלל, גם כל התנועה הקיבוצית, ששאלה את עצמה, וגם אנחנו תוך כדי זה שאנחנו קיבוץ שיתופי, שואלים את עצמנו, בעצם מה הייעוד שלנו בחיים? כי התנועה הקיבוצית, יש לה, היא מחפשת איזה ייעוד, היא לא אנשים שחיים בשביל לעשות הכי טוב לעצמם ולמשפחתם. לא, אבל יש אידיאלים, יש, בסדר. לא, אבל רגע, שאלנו את עצמנו, משכתם הרבה חצים על נכון, שאלנו את עצמנו, מה אנחנו פה? בשביל מה אנחנו פה בכלל? נכון. והיום יש לזה ייעוד. והיום יש לנו החלטה אידיאולוגית, שבעצם אנחנו חוזרים להיות איזה סוג של חלוצים בגבולות המדינה, וקובעים מהם גבולות המדינה, וההחלטה שלי לחזור לבארי, שלי ושל משפחתנו לחזור לבארי, היא החלטה שאומרת, אנחנו נמשיך להיות, לשבת על גבול המדינה, מול אנשים שרוצים ברעתנו, נמשיך לחיות על החרב, ואנחנו עדיין שוחרי שלום, אבל מבינים ששלום לא יהיה כאן בדור הקרוב. אתה שוחר שלום? מאוד, מאוד, אני שמאלני. שוחר שלום, אמא שלי שלחה, הסיעה פלסטינאים לשיבה, שכן, נכון, כן, מה לעשות? הם לא חשודים בעיניך עכשיו, כל העזתים? לא. אני הבנתי שאם... רק לסיים את הנקודה, כן, מהאינסטינקט הבורגני לאידיאולוגיה, בעצם, מדינת ישראל צריכה להבין בעיניי, שהציונות לא הסתיימה, אנחנו באמצע הדרך. ובעצם המחשבה שהגענו להיות מדינה אירופאית אנחנו לא. אנחנו לא שוויץ, אנחנו כנראה יותר לכיוון קוסובו. וגם זה במקרה הטוב. שלא נהיה אוקראינה, כן, אוקיי. וההבנה הזאת, שלמרות הדבר הזה, אתה מחליט לחזור לאזורי הטבח, כי יש לך איזה ייעוד, ויש לך איזה חיבור לאדמה, שאפילו לא בטוח שידעתי שהוא קיים אצלי. כן, אני אוהב את האדמה של בארי, ואני לא מתכוון לוותר עליה. אבל רגע, תגיד לי רגע, כשאתה בא מים המלח כל בוקר לעבודה, ברשותך נגיד עבודה, בסדר? אתה סוטה קצת, הולך קצת לשבילים, רואה איפה היה הבית של אמא, איפה היה חדר אוכל, איפה... אני קודם כל יום... אתה עושה, אתה מעז? ברור, אתה מעז? כל יום אני שם. אבל זה לא קצת מזוכיסטי? אולי זה תרפיסטי. זה תרפיסטי. אני אגיד לך שני דברים. קודם כל יום שאני בא לבארי, אני לא נוסע בכביש הרגיל, אני נוסע דרך הכלניות. קבוע, אני נוסע דרך שוקדה, ועובר דרך היער. קבוע. כי זה מרגיע. לא יודע למה, זה הדרך, ככה ההגה נוסע. כן. זה לא בשליטה בכלל. ההגה פונה שמאלה, ונוסע דרך יער שוקדה, ועובר דרך שם. כל יום כבר חודשיים. גם לפני שהיו כלניות. ודבר שני, אני מגיע כמעט כל יום לעשות סיבוב בבארי, קודם כל, כי יש המון אנשים שרוצים לבוא. עוד לא הרסו את הבניינים? התחילו עכשיו, את הבתים עוד לא הרסו, וזה ייקח קצת זמן. אני מניח שככל עוד הבניינים האלה קיימים, יש לנו שליחות להציג את זה ולהראות את זה למי שאנחנו מצליחים לעשות את זה. כן, מגיעים פרס מכל העולם, לא? נכון, מגיעים פרס, ואני חושב שזה חשוב. אני עושה את זה מתוך הבנה שזה מאוד מאוד זמני, ואני אעשה כל מה שאני יכול, כדי שבבארי לא יישארו סימנים. לא יישארו בתים. זה לא יהיה פולין, לא יהיו משלחות עכשיו לפולין, לבארי. שום אופן לא. אתם לא תשאירו שרידים. בשום אופן לא. אני אומר את זה בביטחון. אפילו לא בית כסמל, משהו, אז יהיה ויכוח על זה. יהיה ויכוח. אני ממש... תצביע נגד. בוודאי. למה, אגב? כי אני לא רוצה לחיות בתוך מוזיאון. אני לא רוצה לחיות בתוך איי חורבות של הטבח הזה. אתה לא ורשה. לא, אני רוצה לחיות, אני רוצה שלי ולילדים שלי יהיו חיים טובים ושלמים ומהנים. אני לא מתכוון לחיות בתוך איי חורבות ולחיות בתוך הזיכרון הזה. הוא קיים, הוא חי, ההיסטוריה דפקה לנו בתוך הממד ואין לנו ברירה, אפשר להתעלם מזה. אני אבל לא מתכוון להפוך להיות מוזיאון חי של ה-7 באוקטובר. יש לי עוד שאלה, דווקא כמנכ"ל, אתה יכול לשים את האצבע על החלטה שקיבלת והיא הייתה שגויה? או לחלופין אם אתה מתחרט על משהו החלטת לעשות? כן, הרבה דברים. אחד משמעותי. ואני חושב שבעיקר אמרתי לעצמי שאני לא מתנצל, והייתי צריך אולי להתנצל בחלק מהמקרים. לא מתנצל למי? אני הגדרתי לעצמי שאני לא מתנצל בפני אף אחד, על שום דבר שאני עושה. אני יודע שאני הולך להחליט המון החלטות, ולעשות המון טעויות, אבל בחלק מהטעויות שעשיתי הייתי צריך להתנצל.
ולא עשיתי את זה מספיק טוב, ולא עשיתי את זה מספיק בזמן. אבל תן לי טעות אחת שאתה אומר, וואו, שם זייפתי. איזה טעות, אתה אומר, חבל שזה מה שהחלטתי. טעות שאתה יודע, לא, בוא, לא טעות גורלית, כן? אני חושב שזה בעיקר בענייני ניסוח וטון ואגרסיביות, והניסיון להכניס אנשים לעגלה היה צריך לעשות בהרבה מאוד מקרים ברגישות הרבה הרבה יותר גבוהה, שלא תמיד הייתה לי אותה. אבל דווקא אתה נראה לי רגיש. אני הולך ומקבל את חזרת הרגישות הזאת כל הזמן עוד ועוד ועוד, אבל בתחילת הדרך הייתי מאוד מאוד נחוש ולא מספיק רגיש להרבה מאוד אנשים שאני מפחד שאולי איבדתי אותם בדרך בגלל חוסר הרגישות הזאת. הרגישות שלי הולכת ומשתפרת עם הזמן, אבל היא התחילה הרבה יותר פחותה. יש עובדים, לא בני משק, עובדים שהם מחוץ לבארי, שהם על הפיירול, מסחירים, שאמרו, אנחנו לא חוזרים? יש כרגע אנשים שהם לא חוזרים. סדרות אופקים, זאת אומרת, מהאזור. כן. אני חשבתי רגע על השאלה שלך, ואני חושב שהטעות הכי גדולה שלי היום, בתחילת הדרך כמנכ"ל, הייתה הניסיון שלי להיות מעורב בחיי הקהילה, כמנכ"ל, תוך חוסר הבנה של הפער הזה בין קהילת בארי לבין דפוס בארי. והנוכחות שלי כמנכ"ל בתוך הקהילה, הגיעה בצורה לא מספיק ברורה לאנשים. ואני לא מצטער על ההתערבות, אני מצטער על זה שלא הצלחתי לעשות את זה בצורה מספיק אינטליגנטית, כדי שאני אוכל להיות יותר משפיע בקהילה מאשר אני כרגע, היום. אני אגיד, יש עוד שאלה אחת לפני השאלה... שאלה מהקהל. השאלה האחרונה, אתה יודע, כמנהלת, ומי שמאזין לפודקאסט הזה, כאמור, זה, אתה יודע, קהילת הלינקדין, זה אנשים שבעבודה וביום יום מאוד סקרנים לשמוע. תראה, ניסיתי לחשוב, אם היה עוד אירוע כזה, אולי בעולם, לא יודעת, אל תתפוס אותי ממש, לא עשיתי כזה תחקירנות עמוקה, אבל אני חושבת שמנהל אחר שהתמודד עם איזשהו טבח, זה אולי מנהל בית ספר. בוקו חרם. מנהל בית ספר שרססו לו שם כמה תלמידים באוטובוס, והוא היה צריך להחזיר את הבית ספר למצב של יום לימודים רגיל, אז אולי זה אתה תואם דומה של הסיפור הזה בכמה דרגות מעבר לזה, אבל אני לא יודעת אם יש עוד מנהלים, לא מנכ"לים, מנהלים שניהלו אירוע שהוא איג'ארי, פר אקסלנס, בגודל ובמובנים שאתה ניהלת. תראה, ההיסטוריה עוד כנראה תדבר עליך כמנכ"ל, ואמרתי, אתה סוג של מיקס גריל בין יליד המקום, מנכ"ל ויתום. נפגע טבח גם. בממד. כן. כן. נכון, אז עם כל הסיפור הזה, בכל זאת אתה מטפל בקהילה, בעובדים, באנשים שאתה משלם למשכורת, שהם, כאילו, אתה מפרנס, בוא נקרא לידע בשמו, אתה מפרנס 400 משפחות. אז הסיטואציה הזו היא סיטואציה שאני לא חושבת שלומדים אותה בהרווארד, לא לומדים אותה בשום אוניברסיטה, לא לומדים אותה בשום קורס ברייכמן, בסוף, אני חושבת שזה ה-soft skills, זה האזורים המאוד מאוד אישיים, האינטואיציה כנראה, הבטן שוב, ואני חושבת שזה בסדר שעשית טעויות, באמת, אולי לא בפן של הרגישות או כזה, ואמרת מילה במקום או לא במקום, יותר בזה, אף אחד לא לימד אותך, אתה יודע, זה לא, גם לא לימדו אותך כנראה להיות הורה, אבל אתה למדת, תוך כדי תנועה, מהו לילד שהוא שואל שאלה, ופה התמודדת עם שאלות, ועם כאלה שלא רוצים לבוא לעבודה, תחת טבח. אבל, אז קודם כל שפה, ואני רוצה ברשותך להצדיע לך, על הסיטואציה הזו, עוד שנייה, אנחנו חצי שנה מהאירוע, ואני אומרת, לא רוצה להתבטא בבוטות, אבל איך אתה שורד את זה? זה לא פשוט, זה לא פשוט. אנחנו מתנהלים ביום יום כמנהלים, אתה יודע, אל מול מה שאתה התמודדת, בשטויות,
בשטויות, כן ישקיעו, לא ישקיעו, כן הפרודקט עלה, לא הפרודקט עלה, האפליקציה לא עובד, בשטויות. אני רוצה לספר לך שאתה באוקטובר 23, חודשיים לפני תוכניות שנתיות, 24, ואתה מבין שיש תוכניות וצריך להיערך, וזה נופל בדיוק בסלוט הזה, שעכשיו דיונים, סוף שנה, תחילת שנה, אישורי תקציב, כן תקציב, לא תקציב, איך אתה דקה לפני 24 מרכז את כל הפמיליה להתארגנות, להיערכות לשנת הכספים הבאה, או שנת התקציב הבאה, או תוכניות עבודה? כן, עשינו את זה. איך? מה זאת אומרת? ברור. התכנסנו כל הסמנכ"לים בסדנה, במדבר. ישבנו ודיברנו, במדבר. וואו, מאמן. ישבנו ודיברנו, והכרנו בכך. הייתם צריכים לצאת, לעשות זום אאוט מהאירוע, כן, לא, אנחנו... ולצאת למקום אחר נכון. שלא רואים טנקים וחיילים, נכון, ובתים נכון, הרוסים. נכון. ואז מה, אתם אומרים, אוקיי, פנינו לאן אנחנו הולכים? יש אסטרטגיה אחרת? כן, ברור. ההבנה הראשונה היא, ברור. ההבנה הראשונה היא שדפוס בארי הוא מפעל שהוא דפוס שעבר טלטלה, ואי אפשר להתעלם ממנה. יש לנו 12 הרוגים נרצחים בתוך הקיבוץ, בתוך הדפוס, חוץ מ-100, בנוסף ל-100, או ביחד עם 100 הרוגים בקיבוץ בארי, יש לנו 12 הרוגים, עובדים שהם נרצחים. אנחנו חיים בים המלח. ועוד 3 חטופים, 1 חזר, 2 נשארו שם. כן. יש לנו היום 5 חטופים, 10 חטופים לקיבוץ בארי, לקיבוץ בארי, 5 מהם בחיים. אתם יודעים בוודאות שהם בחיים. אני מקווה. תגיד לי, לא בא לך לעלות על איזה ג'יפ, להיכנס לעזה, על חברים שלך, ולדבר שם עם מישהו? אתה לא רוצה להיות רחל בעוגיות? לא. לא בא לך? זה לא אני, לא. זה לא הז'אנר. אבל אם אני חוזר לשאלה שלך, אני רואה שאת לא מרוכזת. אני מרוכזת מאוד, אבל אתה לא מבין כמה שאלות אני רוצה לשאול אותך, אני רק אענה לך שאלה אחרונה, שאלה אחרונה. אוקיי, שאלה אחרונה, כן. דפוס בארי הוא מפעל שצריך לעבור שינוי התנהגותי, וההבנה היא ש-HR הופך להיות המשימה המרכזית שיש לנו השנה, הוא הפך להיות לא הביזנס, לא התפעול, HR יושב במקום הראשון. חצי מעובדי המפעל... זה באסטרטגיה במדבר. חצי מעובדי המפעל כן. מגיעים לעבודה, ויכולת התפקוד שלהם היא 60-70%. נקודה, זה המצב. חברי בארי באים כל יום אחרי 3 שעות נסיעה, ועם קוגניציה 70. לתוך הדבר הזה אפשר להתעלם ממנו, ואפשר להגיד, זה המצב שלנו. ואנחנו נחליט השנה לא על הפרויקטים שאנחנו עושים, אלא על הפרויקטים שאנחנו לא עושים, ונוציא כל מה שהוא לא הכרחי לקיום המפעל הזה, לא נתעסק בו. אז זה ג'או פרסט מז'ור. ונביא עובדים סוציאליים שיעבדו בדפוס בארי על הפיירול שלנו כרגע, עובדים סוציאליים תעסוקתיים, עובדים בתוך דפוס בארי. כל יום. ומה? וידברו עם כל העובדים, ויפגשו איתם, וישאלו אותם. מדהים. ויפנו אותם לפסיכולוגים, ויפנו אותם לפסיכיאטרים, ויעשו את זה. והדבר האחרון, אנחנו עושים שינוי עיצובי. זה הכל רותי, המוח מאחורי הדבר הזה, מנהל את ה-HR. אנחנו עושים שינוי עיצובי בכל הלייאוט של המפעל, ומייצרים חדרים שבהם אפשר לייצר איזשהו ריפוי ולמידה. מדהים. זה יושב בפרונט של החשיבה שלנו. עדיין כל בוקר מגיעים 400 פחות כן, זה? משהו כזה. פחות 12. כן, פחות 12, פחות 70 אנשים שעובדים ב-WeWork שהקמנו בים המלח. אני יודעת, על דבר אחד גיליתי לי באוזן, ואמרתי לי, רינת, על זה אני לא הולך לדבר, אבל אני רק ארמוז לקהל, שמזה לא חששת. אני, על בהונות, בזהירות רבה, אמרתי, בנצ'וק, תקשיב לי טוב. אתה יושב על פצצה מתקתקת. כל הדאטה של מדינת ישראל יושבת אצלך במפעל. כן. ביני לבינך, בלי שאף אחד ישמע, זה סוג של נס, שהמחבלים לא ידעו את זה. אני חולק עלייך, אני חושב שהאופן שבו אנחנו מחזיקים את הדאטה שלנו, אף אחד לא יכול לגעת בה ולהתעסק איתה, וגם הדאטה שאנחנו מחזיקים אצלנו היא דאטה שבדרך כלל היא חולפת בבארי ולא נשמרת בבארי, אנחנו לא באמת מחזיקים מאגרי מידע, אלא המידע מגיע אלינו ומיד נמחק, לכן המחשבה הזאת היא פשוט, זה לא הנקודה. זה לא הנקודה. אתה יודע, רק פרנואידים שורדים. כן, כן. אז אני קראתי את הספר. זה שאתה פרנואיד, זה לא אומר שלא רודפים אחריך, וזה נכון, אבל זה לא המצב. אז אמרתי, בואי, עכשיו כל הדאטה יושבת שם, מהדבר הספציפי הזה אפשר להירגע. כל השאר... אז הרגעת אותי.
וכמו שלא התחלנו בעצוב, אני גם לא רוצה לסיים בעצוב, אבל אני מאחלת לך, באמת, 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 שתעסוק בניהול, בשגרה, ושהאסטרטגיה שלך תהיה לאן אתה מוציא את העובדים לטיול סוף שנה, כדי לצ'פר אותם ביג טיים, ואני אבוא ואני האומן עם הגיטרה. בסדר? אחלה, תודה. תודה לך, תודה בן. רבה. תודה מכל הלב. תודה. תודה.